קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, שלום שלום לכולם, 4 דקות אחרי 2 אתם כאן איתנו על רדיו חיפה 107.5, קטן ב-2 ליום שלישי בשבוע, צהריים טובים יניב. אהלן, מה נשמע? מצוין, הכל טוב. איך המרגש היום? הכל מעולה, אתה יודע, אני חייב שתף אותך במשהו, קראתי הבוקר כותרת אצל דורון בנדור בוואן. שאותי בכל אופן מאוד הרגיזה, מאוד לא אהבתי אותה, אתה יודע, גיא לוזון מחמיא למוחמד הלך, שאומר הוא איש מקצוע ברמה הכי גבוהה. אני לא אהבתי את זה, אני לא חושב שגיא לוזון נמצא היום במקום שהוא צריך לחלק ציונים. הוא לא צריך לבוא ולהביע את דעתו על המנהל המקצועי, אלא הפוך. המנהל המקצועי הוא זה שהגיע, הוא זה שהגיע לבוא ולבחון את השטח, לבוא לבחון את גיא לוזון, לבחון את השחקנים, לראות מה טוב, מה אפשר לשפר, מה אפשר לשנות. גם גיא לוזון תחת זכוכית מגדלת, גיא לוזון צריך לספק את הסחורה, ולא לבוא ולחלק ציונים. אל תתעסק בהלך, תתעסק בקבוצה שלך ואיך אתה משפר את מה שאתה והצוות עד היום לא עשיתם כל כך טוב. לא עשיתם כמעט שום דבר ממה שבאמת ציפו. מוחמד הלך הגיע למכבי חיפה ובמטרה לשפר אותה. אתה לא במקום או מישהו אחר, לתת לו ציונים כרגע. טוב, יש לו עוד הרבה הרבה עבודה. לא אהבתי את זה. זה רק התחיל. טוב, אז עוד מעט גם נשמע את דורון בנדור מוואן וגם יוסי דורה. בקיצור, הרבה ספורט עד השעה 3, גם ברדיו חיפה 107.5, גם באפליקציה, גם באתר, וגם משדרים לצופי הפייסבוק של עמוד הפאנל, מוזמנים להצטרף, לצפות גם ולהגיב. עוד מעט האוהדים, נעלה את המאזינים שלנו לשידור, לדבר עם יניב, לשאול שאלות, אז 0526-250-250, זה הוואטסאפ, עוד מעט נשתמש בו. מתחילים, יניב? קדימה. Yeah. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! יוסי דורה, צהריים טובים. צהריים טובים. קפטן, לא ידעתי איך להציג אותך, אתה יודע, פרשן רדיו חיפה, אבל אתה יודע, אני כאילו אני יכול להציג אותך בתור אחד שרדף אחרי בדרבי ללא הפסקה. היית מציק לי ונושם לי באוזניים ונותן לי כניסות, אתה יודע, רגלי עץ הקשות האלה. אתה יודע, אבל אני מוכן שלהם הרבה כסף בשביל עוד משחק אחד כזה. אחד. שתרוץ אחרי 90 דקות ואני אחריך מפרק אחד את השני, מכבי ינצחו ונלך הביתה. אני לא מוכן, לא מוכן, אם הם ינצחו. לקח הזמן להגיב, לקח הזמן. תקו זהב. אני לא קונה תקו, אתה מבין? זה בהפועל חיפה, תקו זהב, אני תמיד בא לנצח. תקו זהב. אין תקו, באים לנצח. תגיד לי, יוסי, בוא תעשה לי קצת סדר. מה עם הפועל חיפה? שחקנים חזרו אחרי הפגרה, אחרי הפסד למכבי נתניה, זה עוד יושב להם בראש? הם באים למכבי תל אביב אחרת, או שההפסד הזה קצת? לי נראה שהראש בדרבי כבר, זה הבעיה. בדרבי? כן. למכבי תל אביב. מה שאני שומע, אז זהו, זאת הבעיה. שנראה לי שקצת הראש קצת כבר בדרבי. אני יודע, שאתה יודע, קצת זה, וכרטיסים, ופה, ודרבי, ווואלה, הלו, יש קודם כל מכבי תל אביב. אתה יודע שאם הם מקבלים בראש ממכבי תל אביב, הם באים לדרבי בצורה לא טובה, אין דבר כזה. שמע, מה זה לקבל בראש? מבחינתי להפסיד זה לבוא כבר לדרבי בצורה לא, אתה יודע. נכון. אני חושב שזה מבחן מאוד מאוד גדול עבור הפועל חיפה. אתה יודע, הפועל חיפה הוכיחה את עצמה גם מול הפועל באר שבע, גם מול ביתר ירושלים. אתה חושב שהסגל של ניר קלינגר יכול לבוא ולנצח את מכבי תל אביב, ולנצח את הדרבי, ולהמשיך בצמרת כמו שהפועל חיפה היום? קודם כל נצח את מכבי תל אביב, כל קבוצה בליגה הזאת, מי כמוך יודע, יניב, שזה אפשרי. בטח שקבוצה גם כמו הפועל חיפה, שהיא קבוצה טובה. אבל למרות שיש מספר חיסורים, מה שאני רואה, גם יותר בחלק הקדמי, גם עדן שהוא פקטור מאוד מאוד חשוב בפאזל הזה של הפועל, וטורג'מן קצת פצוע, ואין מי שבעצם באמת משלים את החסר הזה. אתה מבין? אבל אני חושב שזה... אני חושב, אתה יודע, אני כל הזמן אומר, שהפועל חיפה לא צריכה לפחד מהמילה צמרת. אנחנו רואים את הליגה, נכון שהליגה די שוויונית, ועדיין אתה לא רואה, נכון שהפועל באר שבע מבחינתי, אני כל הזמן אומר את זה, היא תיקח פה אליפות בליגה הזו, והיא תפתח עוד חודש, בערך חודשיים, הפועל באר שבע כבר יפתחו פה פער מכולם לדעתי. אני חושב שהם רמה מעל הליגה. בגדול אני חושב... אבל אני חושב שהפועל חיפה לא צריכים לפחד מהמילה להגיד למשל אירופה. הם נצחים את מכבי תל אביב ביום ראשון. הפועל חיפה חזק בעניינים. מה הפחד? אני כל הזמן מרגיש שיש שם פחד. לא, לא, אין שם פחד. יש קצת, אתה יודע, זה לא פשוט פתאום להתמודד עם לחצים שונים.
אז אתה יודע, אנשים מהצד, וגם תקשורת מנתחים את זה כפחד, אבל... אתה יודע מה אני מרגיש אבל, יוסי? שאני מסתכל מהצד, שבהפועל חיפה נהנים מאיפה שהם נמצאים היום. אני לא מרגיש לחץ של פחד, אני מרגיש כאילו, אתה יודע, בהצהרת כוונות, נכון, הם לא יוצאים בהצהרות. אני גם חושב. אבל אני מרגיש כאילו הם נהנים. אני רואה את חנן ממן, ואני רואה את עדן, ואני רואה את טורג'י, ואני רואה את ברסקי, אתה יודע, שחקנים שנהנים. נכון, כן, ברור, כדורגל שמח. זה בא גם לידי ביטוי בתוצאות, תשמע. בוא נגיד שאם מתוך 10 משחקים הם יפסידו משחק אחד, אז הם לוקחים אליפות. אין מה, כאילו הם יפסידו עכשיו משחק, אז עושים מזה, הנה עכשיו תבוא הנפילה. בגלל שמדברים ככה, אני חושב שזה מבחן מאוד מאוד גדול עבור הפועל חיפה, המשחק ביום שבת. תראה, אני חושב, כשאני רואה את הפועל חיפה, ובכל קבוצת כדורגל, גם שאני הייתי במכבי, אתה יודע, הקהל הוא חלק בלתי נפרד. הקהל דוחף, הקהל רץ. אתה יודע, אנחנו שומעים שכמעט 5,000 מועדים הולכים להגיע לסמי אופר. יש התעוררות גם בקהל. הרבה דברים משתנים. חד משמעית. גם הקהל מהפועל רובי פתאום מגיע, ויותר מעניין, ויותר מעניין אותו, ויותר, אתה יודע, תומך. ויש התעניינות רבה, ופתאום אני שומע, רוצים לפתוח עוד איזה חנות מזכרות, ועדים, למה אין צעיפים פה, למה אין דגלים שם. אין מה לעשות. הצלחה מביאה את ה... מחזירה את האוהדים, כמו שאומרים, מאחורים. אתה יודע, מי כמוך מכיר את הפועל חיפה? אני, כשאני רואה את הפועל חיפה מהצד, משהו השתנה. לא השתנה רק בצורת משחק ובעניין המקצועי. למשל, שבחירת העונה שחקנים חתמו על מענקים של אירופה, על צמרת. משהו השתנה בחשיבה, משהו אחר קורה במועדון. למה? תמיד שחקן היה חותם על מענק הישארות. לא, לא, זה היו בודדים, אולי 2-3 שחקנים. עצם העובדה שיש אפילו שחקן אחד כזה זה גרוע. אחד. נכון, בדרך כלל אלו היו שחקנים שהיו באים בינואר, המצב כבר היה די בעייתי. אבל תמיד היו מענקים של, מענקי מיקום של, דווקא של הצמרת הגבוהה. אבל אתה מסכים איתי שמשהו השתנה? משהו אחר אני מרגיש. תוצאות, אז הכל מביא, אתה יודע, זה מביא לבד את האווירה, את הקהל, את ה... את ההנהלה, יש יותר ביטחון, גם לאנשים מתוך ההנהלה, מתוך הצוות המקצועי, ביטחון לעשות דברים שאתה יודע, קצת לחשוב מעבר לקצת. אז כן, באמת, אתה צודק, יש הרבה דברים שהשתנו. תודה אבל גם. אבל בעיקר... זה ההצלחה, ההצלחה שמביאה לדברים האלה. אין ספק, אני מסכים איתך, אבל אתה יודע, אבל גם כשאתה רואה את הפועל חיפה, כאילו יש בבסיס מסוים, יש 4-5-6 שחקנים לפחות, שהם כאילו הבסיס של הקבוצה, ומתוכם יש 3-4 שהם שמים חוזה. יואב לא עושה טעות שהוא כבר סוגר איתם, שהוא כבר אומר להם, בואו, אתם הבסיס פה, אתם עמוד התווך של המועדון של הקבוצה, למה הוא חכה? אני יכול להגיד לך באחריות שיואב, ואני יודע מיואב שהוא מדבר איתם. מדבר איתם, והוא בסוג של מסע ומתן איתם, הוא לא תספש, תאמין לי, יואב בחור מאוד מאוד פיקח. תגיד, למה אתה לא בהפועל חיפה מנהל את העניינים? לא כרגע. אני רוצה להבריא, להרגיש טוב, ואני יכול להגיד לך שכאילו, מבחינת יואב הוא מחכה לי, אז אין מה... זאת אומרת, מתי שאתה מחליט את החזרה בהפועל חיפה? קחת קצת שקט, קצת חופש. כן, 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 לגמרי. וואי, אהבתי לשמוע, אתה יודע לך, זה עשה לי טוב. כן, כן, אין מילים לגביו, אין לי מה... הוא כאילו מצלצל, יוסי, מה איתך, מתי אתה בא, מתי תחליט, מתי... איך יצרתם כזו מערכת יחסים מיוחדת ויפה? ספר לי על זה. אמון, לא יודע, הוא ראה בי דברים, אתה יודע, קצת מעבר לכדורגל. מדברים על הרבה דברים אישיים וגם דברים בכדורגל שהוא מדבר ככה הוא אומר לפחות שרק איתי מתייעץ הרבה. בסדר, תשמע, אני... כמה זמן אתה לוקח חופש עד שאתה חוזר לעניינים? אחרי הניתוח בעזרת השם אני... שמע, שמחתי לשמוע את מה שאמרת עכשיו לגבי למערכת יחסים שלך עם יואב קאט, זה יפה, זה מיוחד. זה לא מובן מאליו. בכלל לא, בגלל זה אני מופתע, אני אומר לך את האמת, אנחנו מכירים אישית ואתה יודע כמה אני מכבד ואוהב אותך, אבל זה יפה לדעת שגם מהצד השני של יואב קאט יש כזו הערכה גדולה אליך, ומתי שאתה מרים טלפון ואתם עושים קפה, אתה חלק מהמערכת, זה יפה לשמוע. כן, כן, על הקפה אני משלם, אבל... אני אשלם את הקפה, רק שתהיה שיחה, אין בעיה. אני צוחק, לא, הרבה אנשים לא מכירים באמת את יואב, אתה יודע, ויש עליו הרבה סטיגמות. והוא חי עם זה, וזה אפילו לפעמים די כואב לו ומציק לו, אבל אני יכול להגיד לך שמדובר באדם טוב, באמת. באמת באדם טוב, שתורם המון.
ואתה יודע, יש הרבה סטיגמות. אבל אנשים אוהבים לדבר, אתה יודע, כל אחד והסיפור שלו, וכל אחד, לפעמים אנשים ממציאים, לפעמים אנשים אומרים את האמת, כל אחד והכאב שלו לכיוון שלו. בדיוק, אז זה שהוא לא לבוש בדולצ'ה גבנה, וזה, זה קצת, אתה יודע, בגדים אף פעם לא קנו אותנו, זה בולשיט. בדיוק. תגיד לי, שאתה רואה את הפועל חיפה בדיוק כמוני, ואני חושב שהפועל חיפה, מלבד צמרת גבוהה, השנה הזאת תהיה אכזבה. אתה גם חושב ככה? אני חושב שאם הפועל חיפה לא תהיה ב 1-5, אז אני חושב שזה תהיה אחרבה. אני חושב שהפועל חיפה עם הפוטנציאל שלה ואיך שהיא נראית, חייבת לכוון לאירופה. בלי פחד. להאמין. אתה יודע, אני גדלתי במכבי, אתה יודע, ראשונים, אתה גדלת בצד השני. זה אחרת, זה אחרת. אבל בחדר הלבשה, שאתם יושבים כשחקנים, אתה יודע מה, עזוב, עזוב שיאנקלה תמיד ישריש בנו את המצוינות, וכך גדלנו במחלקת נוער. אבל שאתה יושב בחדר הלבשה וכבר פתחת כזו פתיחה, לא תגידו, בונה, וואלה, אנחנו רוצים אירופה, אנחנו מסוגלים. אז אני יכול להגיד לך שכל מחנה אימונים וכל תחילת שנה היינו יושבים ואומרים, טוב, מה עכשיו? קצת פחות שערות לבנות בצדדים. אין מצב, כאילו. אז אתה יודע, אז לא יודע, דבר הוביל לדבר. והאמת, גם יניב, היו שחקנים פחות טובים. השנה, יואב, השקיע מה שהוא לא השקיע בשנים האחרונות. אין מה לעשות. בסופו של דבר זה גם איכות של שחקנים. כן, אבל מבחינה כספית הוא מוציא תמיד. תמיד הוא שילם פה מזכורות גבוהות. לא, לא כמו, לא, כן, אבל לבודדים, גם לא כמו השנה. ומה גם שתשמע, זרים פה עשו את ההבדל. עשו את ההבדל לגמרי, לחלוטין. טוב, יוסי, אני אגיד לך את האמת, אני שמח שאתה ברדיו, אבל אם תחזור לפועל חיפה, אני אשמח אפילו יותר, תדע לך. אני גם אשמח מאוד אם תחזור למכבי חיפה, אני חושב, גם נגיד, אמרתי בוא, את זה באחד מהרעיונות. אני יודע שאתה לא אוהב לשמוע את זה. לא, אבל אני חושב שמכבי חיפה צריכה אותך יותר מכל עזוב, אבל אוהב או לא אוהב. יותר מכל הולנדי אחר. עזוב, אוהב או לא אוהב. אני למכבי חיפה לא אחזור. הדרך שלך להפועל חיפה יותר סלולה, תהיה בטוח. אז זה מה שאתה לא מבין. אני בטוח שאתה תחזור ויותר ממה שאתה חושב. לא כי אנחנו חברים, כי אני כי אני מאמין שגם שם יודעים את זה. אתה יודע, אני בן אדם של אמת, אני יכול להגיד לך ממה שאני יודע, הדברים לא יקרו וזה בסדר גמור, כל אחד חי את חייו. אתה יודע, אני במכבי חיפה הספקתי לעשות כמה דברים ויש לי סיפוק, אני בטוח שמכבי חיפה תצליח. יוסי דורה, תודה רבה. ביי ביי, להתראות. טוב, מה זה איש הסוד של יואב כץ? וואלה, תשמע, אהבתי, הוא חידש לי גם. כן. הוא חידש לי, תדע לך. הקשר בינו לבין יואב, תשמע, הוא חידש לי, אני אהבתי את זה. זאת אומרת, זה הכל תלוי ביוסי, מתי שהוא מחליט. הוא חלק מהמערכת של הפועל חיפה, זה כיף, זה יפה לשמוע, אני כל כך שמח בשבילו שזה ככה. כן. דורון בנדור, צהריים טובים. אהלן, כן. מה אתה אומר על המערכת היחסים הזו? אני לא ידעתי אותה. לא, כל הזמן, אני חושב שיוסי איש סודו של יואב כץ כבר שנים, זה ידוע. איזה יופי. בהחלט, מה זאת אומרת? בוודאי, כמו שאתה היית בקשר מצפן עם ינקלי שחר, גם יוסי דורה. לא, אבל זה שהם המשיכו את זה גם היום, שיוסי אומר שיחת טלפון, פגישה של קפה ואני חזרה במערכת, אני אהבתי לשמוע מה עוד. כן, לגמרי, השאלה באיזה תפקיד. כן, כן, כן. ימצאו לו את התפקיד הראוי, אבל בטח לא יהיה מעלה. דורון, אתה יודע שהבוקר הכותרת שלך הצבנה אותי. בוא תגיד לי למה. אני אסביר לך למה, כי כשאני רואה את הכותרת כמו כל אוהד או כל אחד אחר. איש מקצוע ברמה הכי גבוהה. יפה, אני אגיד לך מה איש מקצוע ברמה הכי גבוהה. אני לא חושב שגיא לוזון היום, בוא תקן אותי אם אני טועה, במקום שחלק ציונים להלך. לבוא ולהעביר, להגיד, זה סוג של, אני לא יודע אם ביקורת, אבל לא בוא לשפוט. אני חושב שזה צריך להיות הפוך. מוחמד הלך הגיע, שנייה דורון, ותגיד מה שאתה חושב. מוחמד הלך הגיע למכבי חיפה, במטרה לבוא ולבדוק, זה צריך להיות הפוך. הוא זה שצריך לדבר על גיא לוזון, הוא זה שצריך להגיד אם הוא טוב או לא טוב, אם הוא כן מתאים או לא מתאים. מה, איפה לוזון היום שהוא יגיד, הלך ברמה הכי גבוהה. תעסק במה שאתה צריך. אני אגיד לך מאיפה זה בא. זה בא אחרי שלוזון באמת בשנה שעברה עבד עם קרלסן ורע בדיוק שמדובר באמת בפלופ. אני עוצר אותך שנייה. אתה יודע שקרלסן הגיע, לא היה בן אדם במערכת. ואני פגשתי את כולם שלא אמרו, הבאנו בן אדם משכמו ומעלה. תמשיך. לא לוזון. חובה לציין. לא לוזון, לוזון אפילו העביר עליו ביקורת מרומזת. לא פעם ולא פעמיים. עכשיו כשהוא עובד עם איש מקצוע כזה, טבעי שהוא יחווה את דעתו ויאמר את מה שהוא חושב. אם אני יבוא ויגיד, וואו, אופירה עשה את תותחית על, אז זה אומר משהו שזה לא בסדר. סיטואציה היא אחרת. אתה במצב יותר טוב מגיא לוזון בוואן מאשר שהוא במכבי חיפה. תמשיך. יכול להיות, אבל אתה יודע, אני לא, זה כל זמן שזה ברמה של אני זה צרם לי. אני לא אהבתי את זה. לא אהבתי את הלקה כזה, לא אהבתי את הדברים האלה. לא אהבתי. מי שמכיר את גיא ואנחנו מכירים אותו, יכול מאוד להיות שאתה יודע, הוא לא עד עכשיו הצליח להביא תוצאות כמו שאנחנו מצפים, ועד עכשיו אין ספק שמבחינה המקצועית הקבוצה נכשלה, אבל הוא אומר תמיד את אשר ליבו. ואם הוא בא ואומר, הוא לא אומר את זה סתם, הוא אומר את זה, כי אתה יודע, באופן טבעי. אתה יודע, דורון, למה קשה לי עם הדברים? בוא נרדגע טיפה יותר לעניינים. אתה יודע, כי גיא לוזון, אתה מסכים איתי, גם דיברנו על זה, אני ואתה גם לא בשידורים. לא פעם ולא פעם הוא נפל בלשונו. בלא מעט דברים שהוא אמר במסיבות עיתונאים, אחרי, לפני. אתה לא חושב שאולי כאילו צריך גם להדריך אותו אחרת,
ולהסביר לו אחרת? ראשית, אין ספק שאחרי משחקים, ואחרי שאתה נמצא בסיטואציה שקהל, כמו שקרה במשחקים האחרונים שקהל בא, ובהחלט קוראים בשבילך ללכת הביתה, המאמן יוצא מבולבל, ובאמת גם אומר דברים לפעמים לא לעניין, ואני חושב שגיא צריך לספור עד 10 לפני שהוא באמת מדבר, כי כל מילה שלו, בטח כשלא הולך, כשהולך אתה יודע, הכל מה שנקרא עובר, אבל כשלא הולך, אז כל מילה נמדדת. דורון, אבל אתה יודע טוב מאוד שעם כל הכימיה שמצטערת כרגע, גיא לוזון תחת זכוכית מגדלת. אם הוא לא מנצח את מכבי נתניה, וחלילה הוא לא מנצח גם את הדרבי, יש לך פה בעיה? יניב, לחלוטין הנושא הזה, נכון. אני חושב שגיא לוזון מבין שעם כל הכבוד, ואמר את זה יאללה ברקוביץ' אתמול גם, נכון, ואני מקבל את זה, מקבל בעצם הזדמנות שלישית, אחרי באמת הקטע שקרה עם מה שקרה בפתח תקווה במושבה, עם הפליטה שלו, ואחר כך התוצאות. אין ספק שהוא קיבל גב שאף מאמן לא קיבל במכבי חיפה, וזה מגיע אגב קרדיט גדול מאוד למכבי חיפה שמאמינה שלא צריך עוד פעם לזעזע במאמן, למועדון שכבר החליף 7-8 מאמנים בשבע שנים. חבר'ה, גם הוא, אתה יודע, יש לו את ה... אתה יודע, דורון, אני חייב לעצור איתך על משהו. זה לא רק הוא קיבל פה הזדמנות שנייה, עוד לא מעט אנשים קיבלו הזדמנות שנייה במערכת. כי באיזשהו מקום, אתה יודע, לשב במסיבות עיתונאים ולהרים חוצות והציג שחקנים ולהגיד הבאנו שש אמיתי וקפטן אמיתי, ופתאום הקפטן כבר לא נמצא. אתה יודע, יש פה לא מעט, אמרו, החתמות אסטרטגיות, כל החתמות אסטרטגיות בינתיים לא בעניינים. אתה צריך להבין, דורון, שאני לא אוהב ששמים את גיא לוזון בפרונט, הנה הוא השם, וכל השאר שגם נכשלו, כאילו כבר הכל בסדר. זה לא צריך להיות ככה. כולם כאילו פה הזדמנות שנייה ושלישית. ראשית, אתה צודק. הם גם צריכים להוכיח את עצמם. אבל הביאו עכשיו את הלך, והלך אמור להיות האיש המקשר. כמה פעמים אמרתי, אף מאמן באשר הוא, ולא משנה מי יהיה כמה שיהיה גדול, לא יכול להצליח לבדו בלי משענת מקצועית. לגמרי. הביאו הפעם אישיות מבחינה מקצועית, לפחות על פניו, ממה שאנחנו רואים איך שהוא עובד באימונים, ואיך שהוא חשוב לו מאוד אתה יודע, הוא... מה הוא עשה עד עכשיו, דורון? מה השינוי שאתה... מה השינוי? בוא נגיד לך. הוא המון המון שיחות עם גיא, המון ניסיון, אתה יודע, הוא לא אחד שיבוא, והוא לא מדבר עם השחקנים, זאת אומרת, הוא אומר שלום שלום, הוא בחור נחמד מאוד, מחייך כל הזמן, הכל טוב ויפה, אבל הוא לא אחד שיבוא עכשיו ויתכנס לאספות, והתחיל להשתולל, לא, אבל הוא יושב עם הצוות המקצועי, יושב בעיקר עם גיא, מנסה באמת להקנות לגיא את האני המאמין, שכשאני אנחנו מדברים על האני מאמין, זה סדר, מה זה סדר? שהשחקנים באמת, אתה יודע, יבואו מהרגע הראשון שמגיעים לאימון, עד הרגע האחרון, וכמה שיותר יהיו ביחד, ביחד וביחד. דורון, אבל מה הוא בא לעשות פה ערב גיבוש? אנחנו רוצים עוד כדורגל, מה זה ביחד, דורון? מכבי חיפה כשלה, אתה יודע, מכבי חיפה כשלה, דורון, בעניין המקצועי, כמה פעמים ישבנו בסמי עופר וראינו שאי אפשר לחבר פה 4 ו-5 פסים, מה נצטרך שהוא יחבר את השחקנים? כמה פעמים ישבנו ואמרנו, לא יעלה לדעת שאנשים באים ל-2-3, הולכים הביתה ונגמר הסיפור ואף אחד פה לא מכיר את אף אחד. לכן, תשמע, בוא ניתן לו את הצ'אנס. לא, לא, הוא מקבל. לגמרי, דורון, לחלוטין, שלא תבין אותי אחרת. אני חושב שהלך, צריך לקבל פה את כל הקרדיט בעולם. צריך לתת לו את השקט, צריך לתת לו את הזמן לעבוד, אבל השאלה גם, אתה יודע, עם מי הוא מדבר, ומה מספרים לו, ומה מוכרים לו. אני מקווה שהוא מספיק חזק. אני גם לא יודע אם יש לו את הסמכויות. בוא תראה רגע לסוף דעתי. לא, איפה את הכל, יעקב, זה בחוזר שלו חד משמעית. אוקיי, שנייה, בוא תראה רגע לסוף דעתי. בוא תראה לסוף דעתי. אני לא יודע, אני מקווה קודם כל, שמה שאתה אומר זה נכון. אני אומר מה אני יודע. יפה, בוא, אני מקווה שבאמת, אתה יודע, בוא תראה לסוף דעתי. שאם בעוד חודש, חודשיים, הוא בא ואומר, תקשיב, 4, 5, 6 חבר'ה פה לא מתאימים. אם נותינו את הקרדיט, שהם הולכים הביתה. ראשית, חסר ולא. אף פעם זה לא היה. אז חסר לו. הפעם אני יכול לבוא ולהגיד לך שבחוזר לי, לפחות ממה שאני יודע, הוא הסמכות המקצועית הבלעדית. אוקיי, הלוואי. כל הכבוד לכולם. אין, אבל אין מה לא. אז בשביל מה הבאת מנהל מקצועי? הפעם הבאת בן אדם שאתה צריך לתת את כל המושכות, ומכבי חיפה צריכה אישיות כזאת. הלוואי. ולא משנה כרגע אם זה הלך, איקס, וואי, זד. זה משנה שיבוא בן אדם שמבין כדורגל. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את הרזומה שלו בביטס הארנן, הוא הבחור עשה משהו. אם אתה לוקח את העובדה שמדובר בבן אדם שמבין כדורגל, שבכל זאת יתעסק בלא מעט להביא שחקנים לקבוצה ההולנדית, מקושר מאוד בעולם. דורון, הכל נכון. אתה יודע איפה הוא ייבחן בסופו של דבר? במבחן התוצאה. ובוא נקווה, הלוואי. אתה יודע, אני יודע כמה... אבל אתה מספיק שזה חודש-חודשיים כדי... ברור, הוא צריך לקבל את הזמן. אבל בוא נקווה, אני יודע כמה שאתה אוהב את מכבי חיפה, ואתה יודע כמה שאני אוהב את מכבי חיפה. בוא נקווה, הלוואי והבחור הזה יצליח. אנחנו כל כך מרזיקים... הלוואי. אם חס וחלילה גם הדבר הזה לא ילך, כן, אז אתה יודע... אז אנחנו נמנה את דורון בן דור למנהל המקצועי. אני לא, אני קטנתי מלהיות, אבל אני כל כך מקווה, אגב, ועוד רק משהו קטן לגבי הפועל חיפה, באמת ספק גדול מאוד לגבי אלון תרג'מן, שגם היום לא ממלא... אבל הוא מה, יש לו תפרים בפנים, שים משהו, ואתה לשחק, משחק עונה. אבל הוא לא יכול, אתה יודע, הוא רק רץ שם מסביב למגרש, הוא לא יכול טקלים, הוא לא יכול נגיחות, תקשיב, נפוח לו הכל, מי שראה אותו גם היום באימון, הוא מספר לי, דור, זה נפוח בצורה בלתי רגילה, ואני לא יודע... בלי הראש. אם חלילה הוא ישחק, זה בעיה גדולה, כי לא עדן, לא קשוע, ולא הנר שכתר, לעזוב את שהנר לא היה. אני יודע מה הוא עושה, אני מכיר את אורג'י, הוא שומר את עצמו לדרבי, אני מכיר אותו. אתה חושב?
חושב? מה אתה חושב? שהוא שומר את עצמו לפלייסטיישן בערב? אני חושב שמשחק מול מכבי תל אביב זה לא פחות חשוב. ברור שזה מאוד חשוב, אבל הוא רוצה לשמור על הפרצוף שלו לדרבי. אתה אמרת דבר גדול, שאם הפועל חיפה יפסידו למכבי תל אביב, יעבור פה עם הראש למטה מול הדרבי. לכן המשחק מול מכבי תל אביב זה סופר חשוב עבורם, אחרת הם יתחילו לראות מה שנקרא את מהפועל באר שבע הופכים אותם. בוא נראה מה... אבל כרגע הוא בספק גדול. דורון בנדור, תודה רבה. אגב, גם מכבי חיפה יניב, משהו קטן, גרשון קשיר, יתאמן, ערך אימון מלא, מבוקה לא ישחק, כמו שאנחנו רואים, ובהחלט נראה את השינויים. נדבר על זה כבר ביום חמישי, נראה כבר מה... יאללה חברים. דורון, תודה רבה. תודה לך, קח את מוחמד, הלך לאכול חומוס. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, שנחזור חוזרים עם אוהדים, אז הנה כל הקבוצות, כל מי שרוצה לעלות לדבר עם יניב, 0526-250-250, מסמסים את שמכם לוואטסאפ, פרסומות, וכבר חוזרים. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. אהבתי. כמו שהתשוקה בוערת בך בנוגע לצד הירוק, התשוקה בוערת בו בצד האדום. לגמרי, אהבתי. יפה, הוא דיבר לעניין. טוב, אתה יודע, אתמול אתה ביקשת מהמאזינים שלנו ומהצופים בפייסבוק לייב ש... יענו על הסקר באינסטגרם, נכון? מה עם קאיו? בסטורי שלה בנוגע כן. לקאיו, אם כן. הוא צריך להישאר או לא, אז בואו נראה איפה זה עומד. נכון, אתמול אמרנו שהם היו חלוקים, נכון? אז 45% אמרו שהם כן היו צריכים לשחרר את קאיו, ו-55% אמרו שלא צריכים לשחרר את קאיו. המספרים גם היו מאוד קרובים. 175 לכן, 215 ללא. כמו בעצים של סמי אופר, כמו שאנחנו רואים פה בתגובות שלנו, גם בסקר האוהדים חלוקים אחד עם השני, הם עדיין לא סגורים בנושא שלו. זה היינו חייבים ככה לשים את זה מאחורינו, וזה משהו שהיינו חייבים להם איזה אתמול. תעשה סקר איזה חומוס הכי חזק, ושמו הלך ילך לעשות את זה. אני הייתי אומר לך איזה חומוס הכי חזק, אבל אנחנו חסויות יש פה. תדע לך, אני אומר לך, מו הלך, ואני נפגע... יצא לי לראות אותו עובד בשבוע שעבר, בחור יסודי, היו המון דפים על השולחן והמון המון אתרים של סקאוטים שהיו פתוחים, והוא התייעץ ושאל על כל שחקן ושחקן, ואני אומר לך, וגם אמרתי בתוכנית של גדי נט בתחילת שבוע, אם ייתנו לו לעבוד, והדגש על אם ייתנו לו לעבוד, האיש הנכון במקום הנכון, אם ייתנו לו לעבוד. הלוואי. טוב, בוא נחזור לאוהדים. קטן, אתה רוצה שהצוות של, חלק מהצוות שבמכבי חיפה, רשום פה יעופו, אבל אתה רוצה שיוחלף, מה הסיבה? אני חושב שבסך הכל הצוות המקצועי נכשל. מה זה מה הסיבה? מכבי חיפה, הצוות המקצועי שלה, נכשל. מכבי חיפה לא הגיעה לאן שהיא רצתה להגיע, זו הסיבה העיקרית. צוות מקצועי מגיע לקבוצת כדורגל, נכשל, לא מספר את הסחורה, צריך להחליף אותו. כמו בכל מקום בעולם. עד כמה העובדה שמבוקה לא משחק ורז מאיר או סיניטיהו סלליך יחליפו אותו בעמדה יכולה להשפיע על המשחק, כי מכבי נתניה קבוצה שמסתמכת על מתפרצות? אין ספק, זה יכול להשפיע. אני חושב שמבוקה הוא מאוד חשוב בחלק ברביעיית הגנה של מכבי חיפה. אני חושב שזה ישפיע. אני מקווה מאוד שגיא לוזון ידע איך לאלתר, איך לסדר, איך להביא את ההגנה הטובה ביותר למשחק הזה, כי לנתניה יש שם מתפרצות מפחידות. יש פה את... סמסון, שאומר שאולי לוזון אמר את מה שהוא אמר בכתבה שדיברת עליה מספר דקות עם דורון, בגלל שהוא הבין שהלך באמת ב-15 יום שהוא פה ברמה יותר גבוהה ממה שהיה עד עכשיו. אין סדר, בסדר, הכל טוב, אבל אני לא חושב שזה המקום של גיא לוזון לבוא ולדבר. תתעסק בכדורגל בצד המקצועי, זה הזמנים שיש מנהל מקצועי, מנהל טכני, הוא זה שצריך לדבר על גיא לוזון. הוא זה שצריך לחלק ציונים לגיא לוזון, ולא גיא לוזון לחלק ציונים, מוחמד הלך, אם הוא כן טוב או לא טוב. הוא לא במקום הזה היום. טוב, שילון אליהו שואל על בנוגע לקרנות, למה מכבי חיפה לא מצליחה להגביה קרנות כמו שצריך, אבל לא נראה שזו שאלה שצריך לשאול אותך. זו שאלה מקצועית. אני לא יודע מה הם מתרגלים, אני לא יודע מה הם עושים. טוב, בנוגע לרמי גרשון, היית שם אותו אולי כמגן שמאלי, כמו שהוא שיחק בנבחרת, כמו שהוא שיחק בבלגיה? אמרתי כמה פעמים שאני חושב שהוא יכול להיות מגן שמאלי מצוין, אבל ברגע שדקל אומנט הולך, ודו סנטוס פתאום, אתה יודע, כן משחק או לא משחק, אני חושב שרמי גרשון חייב להיות בחלק האחורי, כבלם. מכבי חיפה, כמו שציינו גם אתמול וגם בתוכניות האחרות, מחפשת קשר 50-50 שאמור להיות במקום גל אלברמן, מחפשת גם שחקן להתקפה, אולי ישראלי, אולי זר, וגם שחקן שהוא יהיה אמור להיות מגן שמאלי. אתה הולך להביא 3-4 שחקנים ואתה צריך לשחרר 3-4. אם אתה שואל אותי, קלאוס הולך, קאיו מתנתק. לא, עזוב מה אתה חושב ומה אני חושב, מה במועדון חושבים? במועדון לא אומרים, לי לפחות הם לא, אני קודם כל שענו להודות. היית מחזיר את רפאלו בינואר, ודיברנו על זה אתמול.
רז מאיר מספיק מוכשר להחליף את מבוקה? אני חושב שכן. כן? כן. שחקן בית שגדל פה, שעושה כמו שצריך. אני חושב שכן. נתן עונה טובה באשקלון בעונה שעברה. כן, כן, אני חושב שכן. גם אתה תראה אותו ביום שני, אין כאלו הבדלים גדולים בין מבוקה לרז מאיר. נכון שמבוקה הוא מסריק יותר, הוא יותר עם ניסיון בתפקיד הזה, אבל אין כאלה הבדלים גדולים. אתה יודע, בעונה שעברה תמיד התלוננו בתקשורת על העובדה שמכבי חיפה נפצעת כל שני ורביעי, גם בעונה לפני זה וגם בעונה לפני זה, והביאו מאמן כושר, את ערן צ'אדו, מאמן כושר של הנבחרת, שהוא לא מבטא את השינוי, השחקנים עדיין נפצעים. אני חושב שפציעה זה קודם כל עניין של מוכנות, עניין של הכנה שהיא אמורה להיות טובה, אבל פציעה זה גם הרבה עניין של מזל. גם אני נפצעתי לא מעט, ופציעות זה חלק מהמשחק. לפעמים יש תקופה של חוסר מזל בקבוצת כדורגל שהרבה שחקנים נפצעים, זה לא דבר שהוא פשוט. שומעים? שומעים אותנו? שומעים, נראה לי, לא יודע מה. לא יודע, לא, בסדר, עוד אם לפי השאלות אנחנו רואים שהם שומעים אותנו. כמה נשאר לנו? עוד דקה, דקה, בסדר, זה אמור. מה להגיד לו? איך? הפסיד לי נשליס, אתה יודע. מה הוא? הפסיד לך? ברור, הוא יכול לנצח. ראיתי בסרטון באינסטגרם שלך. אמרו שזה היה בסון. זה לא בסון, אני שיחקו פינג פונג שולחן. אה, עכשיו תשחקתם פיפה. שיר, יניב... איפה יש פינג פונג שולחן? דולב ארגן פה. פה יש רשת מכוערת קטנה כזאת. טוב. אנחנו לא מדברים על ספקולציות, אם לוזון ילך מי יבוא במקום, אנחנו לא מאחלים שאף אחד לא... שיצליח וישאר. בדיוק, אנחנו מחפשים שמכבי חיפה תצליח ותרוץ קדימה. זה מה שאנחנו מחפשים. סולין, בסוף ישחררו אותך. אני אלך לעכו. הסולין זה הרכש הכי גדול שעשו ברדיו. אי פעם. טוב, אתה נשאר איתנו או אתה הולך? איפה אני? מה, יש לי שם שמושל לעכו. אתה הולך או שאתה נשאר? אני הולך. יש לי שם שמושל. חצי שעה בדיוק אחרי שתיים, אתם כאן איתנו על רדיו חיפה 107.5, קטן בשתיים חזרתם אלינו מהפרסומות. רגע לפני שנדבר עם המאזינים שלנו, עדי כל הקבוצות, זה הזמן שלכם לדבר עם יניב, לשאול שאלות, אז 0526-250-250, שילחו את שלכם בוואטסאפ ותכף נעלה אתכם לשידור. עכשיו נלך למאזין הראשון שלנו, עד מכבי חיפה, שחר, צהריים טובים. צהריים טובים. אהלן שחר. צהריים טובים, יניב. ככה, אני עליתי לשידור לדבר על הנושא של השחקנים הצעירים במכבי חיפה, שמושאלים מידי עונה. ואחד השחקנים לדעתי המוכשרים שיש לנו במכבי חיפה, הוא ללא ספק מוחמד עוואד, הוא גולר. הוא פשוט גולר, הוא שחקן ענק. כולנו יודעים מה הוא שווה. ואני לא מבין למה תנסיאדיס וקאיו, שחקנים שעולים כל כך הרבה כסף למכבי חיפה, מקבלים הזדמנות אחרי הזדמנות אחרי הזדמנות, למוחמד עוואד לא נותנים אפילו רבע צ'אנס. ומה שהכי מוזר לי, איך יכול להיות שגם שלא רק שלא נותנים לו צ'אנס ונותנים לשחקנים הללו צ'אנס אחרי צ'אנס, מוזר לי המדיניות ההשאלה ששחקנים שעוזבים אותנו הולכים לקבוצות אחרות, להפועל חיפה, לקריית שמונה, מושלים, פורחים, מצליחים, לאחר מכן אנחנו מפספסים אותם, וזה מאוד לא הגיוני כל הסיפור הזה. אני מסכים איתך לגמרי, כל מה שאתה אומר זה נכון, כל מה שאתה אומר הוא אמיתי לחלוטין. אני חושב שמוחמד עוואד, ואני צועק את זה פה כבר תקופה ארוכה, זה אלה שצריך להאמין בו ולתת בו, מילא היה משחק יעקובו חלוץ, או קולאוטי חלוץ, או דבשווילי חלוץ, שתגיד לי בוא נקט, אנשמע, יש פה חלוצים שעושים 30 גולים בעונה, שילמד מהם, אבל זה לא קיים, זו לא המציאות, ואני חושב שהחלטת מועדון צריכה להיות, שעד שכבר עולה ממחלקת הנוער, שחקן שהוא מוכשר, צריך להאמין בו. תראה דוגמת נטע לוי. עלה, עשה עונה טובה, כולנו פרגנו פה, אמרנו הקפטן הבא, כל כך שמחנו, כל כך רצינו לראות הילד הזה פורח, הוא גם כבר לא ברוטציה ולא סופרים אותו. אני יכול להגיד לך בגדול שאלו טעויות שאסור שיקרו. עזוב רגע השמים. אני יכול להגיד לך שאלו טעויות שאסור שיהיו. כי במועדון רואים ילד מוכשר וילד טוב, אתה לא יכול להביא בינואר או לא יודע מתי איזה חלוץ יווני או בתחילת העונה שלא עשה גול שנה שלמה ובא להשתקם במכבי חיפה. מה זה פה, מקום של שיקום? טוב. לך לקבוצה בליגה השנייה ביוון, תן גולים, תבוא למכבי חיפה אחרי שאתה עושה 30 גולים, ולא להביא חלוץ שלא נתן פס שנה שלמה, שיש חיילת מהנוח שהוא תותח. אוקיי, והביאו את השחקן הזה ושילמו עליו כך הרבה כסף, ואז הוא יישב בצד ויתנו לנטע לא עליו. לא צריך להביא. אז מה יגידו שהביאו אותו בכך הרבה אורי, כסף? אורי, רגע, תקשיב למה שאני אומר, לא צריך בכלל להביא. למה אתה הולך להביא חלוץ שלא עשה גול שנה שלמה, שיש חיילת מהנוח שהוא עושה פוטנציאל? מה אתה מקרין לשאר הילדים? מה שאר הילדים במחלקת הנוער רואים בזה? איזה דוגמה אתה נותן?
איך אתה רואה את הדברים האלה? זה מעוות, זה לא נכון. בסופו של דבר, אתה תראה את מוחמד עוואד, לצערי הרב, אני אומר, נותן גולים בקריית שמונה, נותן גולים במכבי פתח תקווה, אנחנו מפסידים פה בגדול. הלחם והחמאס, אבל זו המציאות, זו המציאות העצובה, זה לא נכון לעשות את זה. שחר, תודה רבה לך, חייבים לעבור למאזין הבא, עוד מכבי חיפה גמור. לקח אותי נקודה רגישה, שחר. אלי, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. צהריים טובים, אלי. קודם כל, יניב, אני גדלתי עליך, גדלתי על התקופות של השבע אליפויות בעשר שנים, וגם על התקופה של רביבו ברקוביץ'. אז מבחינתי, שאומרים פלייאוף עליון, במקום שלישי יהיה הישג, במקום שני יהיה הישג, מבחינתי זה ממש לא הישג, ואני רגיל, איך אומרים, לאליפויות, פחות מאליפויות, זה מבחינתי ממש ממש לא הישג. זה קודם כל, זה דבר ראשון. דבר שני, דבר שנושא מאוד מאוד מפריע לי, זה בתקשורת, אוהבים לומר ששחקנים שעוזבים אותנו הם פורחים. אני עברתי על הרשימות של השלוש שנים האחרונות, בוא נגיד, יש פה רשימות של קריאף, קליבת, ריאן, עטה ג'אבר, סארי פלח, אלעד גבאי, אבו חצרה, מוגרבי, דגני, סן מנחם, אבו אבי, עזרה, אתה יודע מה עזרה? כולם אומרים עזרה פורח. עזרה, שתי גולים. עד עכשיו עשר משחקים שתי גולים. אצלנו נתן יותר. שכטר זה אפשר לשים כוכבית ליד השם שלו, שהוא עוד איכשהו בינוני, עוד איכשהו מצליח, אפשר להגיד שעם הצלילות שלו, חצי מהשערים זה פנדלים. אבל מעצבן אותי שכל התקשורת, גם בפאנל אצלכם, גם בספורט 5, תוכנים, גם אצל גדי נס, מי שעוזב פורח, מי שעוזב... יוסי בניון, שלוש גולים, שנה שעברה, עשו אותו פרח, פרח, מה פרח? השנה איפה הוא פרח? שמע, בוא אני אחזור איתך רגע לדבר הראשון שדיברת עליו, גם אני חושב כמוך. באיזשהו מקום, אני גדלתי במועדון הזה למצוינות. מה זה מצוינות? כל שנה לרוץ לאליפות. להגיד מקום שלישי, להגיד פלייאוף עליון, מבחינתי זה אכזבה וכישלון. אתה צריך להבין, אבל, וגם אני כבר מבין את זה, שהזמנים השתנו. אבל המועדון עדיין צריך כוון הכי גבוה שיש, ומבחינתי כל שנה זה לרוץ לאליפות ובכמה שיותר חזק. עכשיו לגבי השחקנים שיעזבו, אמרת פה לא מעט שמות, תשים לב כמה שחקנים היו, כמה שחקנים הלכו, איזה רכבת של שחקנים הייתה פה. עזוב אותי, מה אכפת לי אם הם כן מצליחים במקומות אחרים או לא מצליחים במקומות אחרים. זה שכל כך הרבה שחקנים באו, הלכו, חזרו, הולכים למקומות אחרים. תבין עד כמה הבנייה והחשיבה היא לא כל כך נכונה. מה זה משחק הכיסאות האלה כל הזמן, כל הזמן? זה מה שקורה שאתה כל הזמן מחפש לשנות ולהחליף ולסדר, ואתה לא רוצה לבנות עצמך בסיס שהוא נכון ואמיתי, אבל הוא גם טועה. כי יש שחקנים שבאמת הלכו למקומות אחרים ועשו כדורגל קצת יותר טוב. אני חושב שצריך לנסות ולחפש מה קורה פה? למה שחקנים כמו ורד, כמו גולסה, כמו שכטר, כמו חן עזרה, יש פה כמה, נכון שיש גם כאלה שהלכו ולא פרחו, אבל יש גם כמה שיכולת אולי לשמור ולהפיק מהם יותר. כן, כאילו מה שונה בין ביתר ירושלים, קריית שמונה למכבי חיפה? שמע, זה לא רק מכבי חיפה, שהם גם השחקנים עצמם, הם גם צריכים לקחת אחריות על זה שהם באים ולא מצליחים. טוב, אלי, תודה רבה לך, ממשיכים למאזין הבא שלנו גם הוא, את מכבי חיפה. ציון, צהריים טובים. צהריים טובים, מה נשמע? אהלן, ציון. מה נשמע, יניב? תודה. כבוד גדול לדבר איתך קודם כל, רציתי לדבר איתך על סוגי את הקפטן. כן. מי הקפטן, יניב? אני יכול להגיד לך שגם לי באופן אישי זה מאוד מפריע העניין הזה. מכבי חיפה מועדון כל כך גדול, אם אנחנו הגענו למצב שאנחנו לא מצליחים למצוא קפטן, ובמיוחד שהוא מקומי, אני לפי דעתי במועדון כמו מכבי חיפה, צריך קפטן מקומי, מישהו עם זהות, מישהו שגדל במועדון. אבל זה לא קיים, ואין לך את זה היום, וזו סיטואציה לא נעימה. כאילו, אתה יודע, אתה רץ פה לקמפיין, מי יהיה קפטן הקבוצה? לי זה צורם, לי זה חורה הנושא הזה, אבל זו המציאות. והמציאות היא לא טובה, היא מציאות עגומה. יכולים למכור מה שרוצים. אני באופן אישי, יכול להיות שאנשים יראו את זה אחרת, קשה לי לקבל את זה. בסיטואציה שנוצרה, זה מצב שהוא עצוב ולא טוב. עצוב ונורא כואב האמת. אבל אני מאמין שימצאו את הקפטן הנכון, אני לא חי את החדר הלבשה, אני בטוח שמי שיבחר את הקפטן, בסופו של דבר, יבין וידע שזה הבחור הכי מתאים להיות קפטן. אתה יודע, אני שמעתי אנשים שאומרים, שמים סרט קפטן על היד, זה שום דבר. זה לא נכון. זה לא נכון, זה המון אחריות, זה המון דברים מעבר, לשים סרט קפטן על היד, זה לא דבר כזה פשוט, זה לא דבר כזה קל. אתה חושב שצריך לבוא מתוך החדר הלבשה, שהשחקנים צריכים לבחור את הקפטן? גם, כן. אני חושב שאם אתה כבר נמצא בסיטואציה הזאת, שאין לך אחד שהוא נולד מהמועדון, שמסמנים אותו מגיל צעיר, הוא יוביל את מכבי חיפה. כן, בגלל שדקל קטן עוזב, אז אין... אני,
הייתי עושה בחדר הלבשה, שהשחקנים יעשו הצבעה ביניהם, שהם יוציאו את הקפטן שלהם מהבטן שלהם, שהם ייקחו אחריות על, על העניין הזה של הקפטן, שהם יבחרו את הבחור הזה, אם זה בוזגלו, שידע שהשחקנים בחרו בו, שיצביעו עליו ויגידו לו, אתה הקפטן שלנו, בוא תוביל אותנו. אני הייתי נותן לשחקנים לעשות את זה, מוציא מהחדר הלבשה את כל המסביב, גיא לוזון, המנהל המקצועי, המנכ"ל, שבו בצד, תנוחו קצת, שתו מים, תנו לשחקנים לבחור. טוב, מעניין. ציון, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו ממשיכים למאזין הבא שלנו, גם הוא, את מכבי חיפה, יוחאי, צהריים טובים. שלום, שלום. אהלן, צהריים טובים. שלום לך, אני מתרגש מאוד לדבר איתך. תודה. אני גדלתי עליך שנים. תודה רבה, תודה. רציתי לדבר איתך על משהו, שתי דברים. דבר אחד, אנחנו בסיר לחץ, כבר המון שנים, 7 שנים שאנחנו מחכים לאליפות. ואנחנו צריכים להסתכל על אירופה, כמו ליברפול, מנצ'סטר, כמה שנים כבר לא לקחו אליפות, והאוהדים אוהדים, צריך לתת קצת ספייס. זמן. תראה, אבל אני יכול להגיד לך, אי אפשר להגיד שהאוהדים, שהם קונים 18,000 מנויים ו-16,000 מנויים, אני לא יודע כמה, הם כן נותנים ספייס ונותנים זמן, והתמיכה של הקהל של מכבי חיפה היא משהו שהוא מדהים. אני זוכר שנה שעברה אחרי הפסדים, ולפני שנתיים שהם עמדו ביציעים ועודדו את השחקנים ודחפו את השחקנים, אי אפשר להגיד שאין פה סבלנות של הקהל כלפי הקבוצה וכלפי התוצאות שבאמת בשטח. אתה גם לא יכול לצפות שאתה מוכר 18,000 מנויים, שעוד שנה טיפול ועוד שנה טיפול. אני חושב שהקהל של מכבי חיפה הוא סופר סבלני, הוא סופר תומך, הוא סופר נמצא שם בשביל הקבוצה, אבל, ויש פה גם אבל, אנשים רוצים לראות תוצאות, עזוב אליפות, בוא נוציא רגע את המילה אליפות מהלקסיקון שלנו כרגע. אנחנו רוצים לראות כדורגל, אתה רוצה לראות קבוצת כדורגל מגובשת, לוחמת, רצה, אנשים ששמים את החוצה ואת הסמל של מכבי חיפה, יאכלו את הדשא. ואלה דברים שחסרים לאוהדים. אני מוכן להתערב איתך על מה שאתה רוצה, שגם אם השנה תצאי מקום שלישי, מקום שני, אבל שיהיה לך כבוד, תפסיד בכבוד, תעלה כמו קבוצה עם כבוד, אנשים לא יתלוננו. אני חושב אבל עדיין שאם אנחנו נתחיל לשחרר עוד פעם שחקנים, ועוד פעם אנחנו נצרף שחקנים אחרים, אנחנו נגיע לאותו רוטינה שהיינו כל השנים, עד שיתחברו, ואז יגידו, זה לא יתחבר, אנחנו צריכים לחכות שנה הבאה. יש הרבה במה שאתה אומר, יש הרבה, אבל אתה צריך להבין שגם יש פה סיטואציה לא פשוטה. ברגע שמבחינה מקצועית אתה נכשל, זה לא רק גיא לוזון. תבין, נכון, גיא לוזון נכשל מבחינה מקצועית, אבל יש גם שחקנים שלא תרמו מספיק. ויש פה גם אנשים מסביב שעשו לא מעט טעויות בהתנהלות. יש פה הרבה דברים שצריך תקן, השאלה איך... אפשר לשים את האצבע מאשימה על משהו ספציפי. זה לא קל ולא פשוט, בוא נקווה שהאיש, הבחור שהגיע, שיש לו באמת את הכוח ואת האינטליגנציה ואת את כל הכוחות לבוא ולעשות את השינוי הזה. בוא נתפלל שהוא האיש הנתיב. שיקח את המושכות בידיים ויעשה דברים חיובים. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים עוד מעטימות ספורט, אז מחצית, אל תזוזו לשום מקום. קטן בשתיים, מחצית וחוזרים. לחץ זה שם המשחק, לחץ. אנשים לא מבינים שהם מגיעים לכפר גלים, הם דרך אחרי השחקנים, שזה לא כמו בקבוצות אחרות קטנות יותר, שאין דרישות לתארים. אבל שחקן שבא למכבי חיפה ומקבל חוזה ל4 שנים, ובסכומים כאלה וזה, מה הוא מצפה? איפה לשנות אופי של בן אדם? לא, אבל לחץ זה חלק בלתי נפרד מהמשחק. מה הציפייה? במכבי חיפה תמיד היה לחץ, גם אחרי ניצחונות היינו בלחץ. אתה גדלת לתוך ציפייה, בנוער הדרישות. בנערים, בילדים, שחקנים. אני לא קונה את זה. אני חושב ששחקן כדורגל בכל מקום שהוא נמצא צריך לדעת לעמוד בלחץ. לחץ זה חלק בלתי נפרד מספורט. איך אתה מסביר בספורט תחרותי יש לחץ. איך אתה מסביר ששחקנים שיש להם את ה-DNA בדיוק כמוך, אריק בנאדו ואלון חרזי, שחקנים שעומדים בלחץ, שחקנים שהם תמיד, תמיד, תמיד לא פחדו להגיד אחריי. אוקיי. זה שחקנים שגדלו במחלקת הנוער, כי האנשים הנכונים כיוונו אותם מגיל צעיר. לא תבין שזמנים השתנו, הרבה דברים לא כמו שהיו פעם, הרבה דברים השתנו במהלך השנים. במכבי חיפה היום, אני מדבר על בסיס, הסולין, כן. אפילו לא מוצאים קפטן. נכון. עזוב, אני מדבר איתך על בסיס 7-8 שחקנים, ופתאום אני נזכר שאפילו אין לך קפטן בקבוצה. אין היום קפטן למכבי חיפה, מי? מחפשים. כן. דקל עוזב, שדקל יעזוב לא יישאר כבר כלום. גיא אמר שהוא נתן לרמי גרשון את תירת הקפטן, כי הוא יודע שהוא יהיה פה ב5-6 שנים הקרובות, אז הוא רוצה להכין אותו. אם שחקן שגדל בראשון ושיחק כל השנים שלו בבלגיה יהיה הקפטן העתיד של מכבי חיפה, אתה יודע, אפילו מאור בוזגלו כישרוני ועבר פה, עבר פה תקופה ככל שיהיה, אבל זה לא בסדר. לא, אבל זו המציאות. זו המציאות, זו המציאות.
אני קשה לי להאמין שמחלקת נוער גדולה כמו שמכבי חיפה והכי כישרונית בארץ לא מצליחה להוציא קפטן לקבוצה שלה. האוהדים פה, האוהדים שואלים אם היית מוכן לקבל תפקיד במחלקת הנוער. אני לא אחזור למכבי חיפה בוודאות. אם אתה... לא עכשיו ולא בעתיד. אם אתה אומר, אתה יודע. לא יקרה. טוב. בוא נשאל בנוגע למאור בוזגלו. יניב, אתה חושב שביום, במשחק מול מכבי נתניה ביום שבת, הוא צריך לפתוח? לא, לא, גם, לא. כמו שהם מצפים בספסל. לא, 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 לא הייתי נותן לו לפתוח, זה עדיין מוקדם. אני חושב שצריך לשלב אותו בהדרגה, לתת לו את הזמן שלו. אני הייתי מכניס אותו רק לקראת סוף המשחק, 30 דקות, 20 דקות, לאט לאט, אני לא הייתי נותן לו לפתוח במשחק הזה. אתה כבר הייתה לך פה לדבר עם סלובו כמה פעמים, הייתה לך כבר לראות את מכבי נתניה בטלוויזיה וגם לחוות את הקבוצה. מה אתה חושב על יחסי הכוחות? תראה, אחרי הפגרה אני לא יודע איזה מכבי חיפה אנחנו נקבל. אני הייתי רוצה יותר, אם אני הייתי במכבי חיפה היום, הייתי יותר מתרכז במכבי חיפה, ולא בא לחשוב על מכבי נתניה. נכון שאתה צריך להכין את עצמך ליריב, אבל במכבי חיפה יש כל כך הרבה דברים שצריך לתקן ולסדר, ובאמת הייתי רוצה לראות קבוצה אחרת ביום ראשון, ביום שבת. הייתי רוצה לראות מכבי חיפה אחרת. מכבי חיפה יותר מסודרת, יותר אגרסיבית, יותר טקטית, יותר רוצה, מלאת תשוקה, נהנית מהמשחק. קבוצה שיותר מאמינה בעצמה. הייתי רוצה לראות את מכבי חיפה מגלה עליונות על מכבי נתניה. אני לא יכול לדמיין את עצמי עוד פעם יושב בשבת ולראות את מכבי נתניה שולטת בשדה, שולטת במגרש, עושה מה שבא לה. זה אסור שיקרו הדברים האלה. אני מקווה מאוד שבפגרה הזו, גיא והמנהל הטכני והשחקנים הפנימו כמה דברים, הצליחו לשנות. אנחנו בתכף מסיים את הסיבוב הראשון, וגיא הבין שאלברמן הוא לא כוס התה שלו, הוא לא הבחור שאפשר להסתבך עליו במרכז השדה, הזיד אותו לספסל במחרת. תגיד, אני שואל אותך, לפני חודשיים שגל אלברמן הגיע, לא היה אחד שאמר שזה הדבר הכי טוב שהיה. נכון. גם בהנהלה. מנהיגותית. לא, בהנהלה. גם גיא לוזון, כולם באו ואמרו, תשמעו, אין דבר כזה. פתאום נמחק הבן אדם. מה הסיבה? אנחנו לא יודעים. מה? אני שואל לך עכשיו עוד שאלה. כן. מי שסרג במקומו, היה בהרבה יותר טוב ממנו? לא. לא, לא ראית פתאום שהוצאת את אלברמן, וראית קוסטנטינוב פעם אחת נגד סכנין, עשה משחק טוב. שלום. נישליס. מה קורה? היום אנחנו בטירוף. היום יש טירוף? כן. ואיך הסולין? סולין כוכב. הסולין עדיין איתנו. כמה זמן יש? יש עוד דקה. דקה של השיעור שאני אבחר? אתה תבחר. תבחר, תבחר אתה. אוי. מכבי חיפה לא קבוצה תחתית, זה תקופתית. אין לכם מה לדאוג. מכבי חיפה לא יכולה, לא יכולה להיות, עונה לעודים פשוט. מכבי חיפה לא יכולה, לא יכולה להיות כל החיים שלה בתחתית. יאללה, אני יוחלף על ידי דולב נישליס. סולין, מה קורה בטירה? הכל בסדר בטירה? חיים. הוא אומר לי, יש לי שם של מושל לאקו. לא יכול לצחוק, בחייה, יאללה, חוזרים. שים לנו את השיר ברקע. לא, לא, לא. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 יניב קטן. 2:46, קטן בשתיים. אהבת? אתה משתבר? חזרתם אלינו, דולב נישליס באולפן, צהריים טובים גם לך. צהריים טובים. הוא ביקש פס קול רומנטי. אתה ולא, אתה ביקשת שהשיר... שיר, לא פס קול רומנטי. לא, שנייה, ביקשת שהשיר שהכנתי לסוף השעה, נו, יהיה ברקע. עכשיו, זה שיר שלא מתאים שברקע, כי הוא שיר יותר כזה קצבי, וגם ישר מתחילים מילים, אין לו מנגינה בהתחלה. אה, אוקיי, אוקיי. אז זה לא מתאים לרקע. טוב. אוקיי? אולי אני אתחיל לעשות כאן מוזיקה. נעים כזה... לא רע. רומנטי כזה. איך אתה מרגיש, תגיד? נראה לי קצת... עקירה קטנה. אוקיי. הפסד קטן. הפסד קטן. מה, תסביר? אה, בפינג פונג. איזה פינג. אוי, אתה יודע... אני חייב לספר לכם. הבאתי מרומא כזה פינג פונג לשולחן כזה קטן, ששמים אותו עם סיליקון ככה, נתפס על השולחן, כל שולחן משרדי, שתי מתקות כאלה של הפינג פונג, קטנות, מיני מתקות, כדור. שיחקנו. בראשון דולב מנצח. נתחיל אחרת. בחימום אני בא מנצח. אז אני אומר, טוב, יאללה, בוא נתחיל להניע, בוא על הסרב. תגיע לסוף, אבל... נפסיד בראשון. נספר פה סיפורים. בשורה התחתונה, אחרי שיניב הוריד חולצה, ואחרי שיניב הביא לי הרבה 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 כל מיני הסחות דעת, וואלה, ניצח, ואני מפרגן לו. מה, שאני מוריד את החולצה, אני מסיח את הדעת? איך אני יכול להסתכל על הכדור, שאני רואה את כל השערות האלה? שערות, אין לי שערה אחת על הגוף. מה? אתה
תראה. אחת. תראה. הופה. זה מוזיקת רקע. טוב, תספר לי מה קורה. יוסי דורה. איך אהבתי את הרעיון עם יוסי דורה, אתה לא מבין. יוסי דורה תותח. הוא תותח, נכון, אבל אהבתי את מה שהוא אמר, שאני לא ידעתי את זה. שהוא אמר, זאת אומרת, אמר את היחסים שלו עם יואב, אומר לי, יניב, לא, יואב מחכה שאני אתקשר אליו. אומר לי, ברגע שאני מחייג ליואב קץ, אני בהפועל חיפה. ברגע שהוא מחייג. כן? כן, הציעו לו. אהבתי את זה, זה יפה. לא ידעתי שזו הסיטואציה. כל הכבוד. אני מקווה שזה ייקח עוד זמן, כי כרגע אנחנו עוד נהנים ממנו. כן, כן. כיף לנו שהוא איתנו. איך היה עם דורון? רבתם קצת? לא, האמת היא... באת עצבני על הכתבה שראית היום. אני לא אוהב, זה מרגיז אותי. כי אני לא חושב שגיא לוזון במקום... הוא זה שצריך כאילו לפרגן, להסביר על הלך. מה זה? איך יכול להיות דבר כזה? הלך הוא זה שצריך לדבר על גיא לוזון, הוא זה שצריך לתת ציונים לגיא לוזון, להגיד אם גיא טוב או לא טוב. תשמע, אני מכבד את גיא, אבל זה לא המקום. אני חושב שכל פעם שגיא מדבר, הוא נופל בלשונו. הוא לא יודע לדבר. לא צריך. הוא לא יודע לדבר. אבל אתה יודע, זה לא רק גיא קיבל פה הזדמנות, דולב. כל המערכת מחדש, הזדמנות חדשה. יש פה הזדמנות חדשה. לצאת לדרך חדשה, כל ביחד. אני גם מבין שהלך הוא חתיכת יש מקצוע. אני מבין שאתה יודע שאחרי שלמדו להבין איפה נפלו עם... קרלסן. קרלסן. לא שכח, איך אתה אמרת לי על הפעם הראשונה? ראיתי אותו פה, לא? כן. כן. אמרת מה זה, זה... זה ילד עם נזלת. עכשיו הוציא אותו מהגן, ככה אמרת. כן, הוא לא יכול לנהל את מכבי חיפה. אז נראה לי שהבינו איפה אתה הוא, והבינו את ההבדלים בין מישהו שהוא סקאוט, בין מישהו שהוא מנהל מקצועי, מנהל טכני. הלוואי זה הצליח, אתה יודע. קודם כל... כי אתה יודע מה? באמת, זה סוג של... זה כאילו הלך נגד כל הסיכויים עם הגב לקיר. כי אם זה לא הוא יצליח, אני לא יודע מי כן יצליח. אני אגיד לך איך אני רואה את הדברים. קודם כל, אני מאוד מקווה שאתה צודק במה שאתה אומר. בוא נקווה שבאמת יגיע לפה איש מקצוע תותח. אבל, בוא נגיד לך מה הלבד שלי. הוא מגיע למכבי חיפה, הוא לא מכיר. הוא ראה אולי DVD חודש, חודשיים. אין יותר DVD, היום הכל באינטרנט. סבבה, אני לא יודע מה הוא ראה. אוקיי, עכשיו הוא הגיע, השאלה מה מוכרים לו, מה מספרים לו, מי יושב איתו, עם מי הוא נפגש, האינפורמציה שהוא שואב, שאלה מה הוא מקבל לאוזניים שלו, מה הוא יחליט לעשות בסופו של דבר. שזה דבר, הוא יאסוף את הכל. השאלה, בשורה התחתונה... למי הוא יוכל להאמין? למי הוא יוכל להקשיב? למי הוא יקשיב? הוא צריך להקשיב רק לעצמו. אם הוא יש מקצוע תותח? יפה. לעצמו? אבל, השאלה גם... אין יועצים. לא. אין אנשים בעלי אינטרסים. אתה מתבלבל. לא, ברור שיש כאלה והרבה, אבל הוא צריך... שאלה מה הוא יסנה, יפה, מה הוא ייקח איתו, ובסופו של דבר, ברגע של ההחלטות, כי ככה להמשיך לצוף כמו שהוא צף היום, הוא לא יוכל. הוא צריך להגיע להחלטות, אם זה מקצועיות, אם זה מסביב, הוא צריך לשנות דברים. אתה לא יכול להיות פה בלי לשנות דברים. השאלה, אם הוא יש את הלגיטימציה... יש לו מדעת לשנות דברים? זו השאלה שלי. שמעבר לשחקן כזה או אחר? זו השאלה שלי, אם יש לו מדעת... אנחנו יודעים שיש בעיות שמעבר לשחקנים ולקבוצה. השאלה אם יש לו מדעת להגיע אליו ולגעת בהם. אם הוא מסתובב במשרדים, או שהוא מסתובב במחלקת נוער, או שהוא מסתובב בכל מקום... לדעתי, קודם כל הוא בא בשביל הכדורגל. קודם כל... אבל דולב, אתה יודע, בשביל שחקן כדורגל טוב... צריך שגם הרבה דברים מסביב יהיו טובים. זה לא רק לבוא, ללחוץ על כפתור ושחק כדורגל טוב. יש השפעה ללא מעט דברים, יש קרמות שצריך לתקן וסדר, יש פה התנהלויות שקרו שהם לא צריכים להיות. צריך להוקיע אותם. יודע, אבל... אבל לא ביום אחד. לא ביום אחד. לא ביום אחד. להרוס אפשר ביום אחד, לבנות למה ביום אחד. אבל השאלה העיקרית, שלי בכל אופן, אם הוא בסופו של דבר לקח את הדף וכתב, 3, 4, 5, 6 לא מתאימים, והוא מרגיש את הדף לאיפה שצריך, ואומרים לו, אוקיי, יש לך מנדט להזיז אותם הביתה, או שאומרים לו, או כמו שאומרים, את הדף. יש אור ירוק. כן. לא שאלה. מה אתה אומר? שיש דברים מסוימים ש... עזוב, יש אור ירוק או אין אור ירוק? עד היום, כמו שאנחנו יודעים, לא. עד היום לא. תקשיב, אולי המציאות תשתנה. יהיה לו אור ירוק? אני לא יודע. עד היום אנחנו יודעים שכשהיה צריך להיות אור ירוק, לא היה, היה אור אדום חזק. טוב, אני מאמין שהוא מרגיש את הדף, יש לו אור אדום. בוא נראה. הלוואי, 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 שהוא יצליח בגדול. הלוואי. הלוואי, אתה חושב שאנחנו נוכל לראות שינוי כבר בשבוע קרוב? אני קשה לי להאמין שכבר בשבוע אחד. אבל את השינוי, אני אגיד לך מה אני חושב שבשבוע קרוב. זה לא שבוע אחד, זה משחק ראשון כאילו. ההשפעה שלו אולי לא תהיה כזו גדולה כבר, אבל אני חושב שגיא, גיא לוזון, וגם השחקנים, אתה יודע, גם השחקנים. בשביל לא שצריכים להילחם? על מה ולתת פה כדורגל, ושחקים במכבי חיפה. אמרת את זה גם בלי קשר אליו, גם לפני ביתר וגם לפני אשדוד. אבל הם לא נותנים, אבל עכשיו גם הם קיבלו את ההזדמנות. גם הם, ברור. כאילו הכל התחיל מחדש. הכל התחיל מחדש. כאילו מכבי חיפה מתחילת העונה נגד מכבי נתניה. אתה יודע מה? לא רוצה כדורגל גדול. אתה יודע מה אני רוצה? אנשים חויבים, אנשים עם רצון, אנשים ששמים את החולצה של מכבי חיפה יודעים שיש להם חוב לנשיא שלהם, למאמן שלהם, למנהל המקצועי, לטכני, לאוהדים שלהם. יש פה חוב להרבה אנשים. אנשים צריכים לתת מעצמם. לא צריך כדורגל. תהיו גברים. נו כבוד, אני אומר לך שאני שחקתי הרבה פעמים, לא הייתי מסוגע לתת פס, אוקיי? הייתי רוצה לתת שמאלה, יוצא לי ימינה. אבל מה היינו עושים? היינו אוכלים את הדשא. אהבתי. זה ההבדל. תאכלו את הדשא. גם היום.
הפינפונג, אתה רוצה שמאלה או צריך ימין? אבל נקודה. נקודה. בנימה זו אנחנו נסיים, נגיד תודה רבה לכל מי שהיה איתנו כאן, דולב נשתי. איך הוא מכניס לי תמיד לדרייב טוב? רגע, חכה, יש עוד 8 דקות, מה אתה עושה? לשים את השיר שבחרנו. שים את השיר. בוא נתחיל אותו, נשמע אותו קצת, תקבל. יאללה, אל תנתק אותנו. מה זה, אתה מזהה? הלכתי לו עזיק קצת. קצת שמח. תודה, תודה מה השיר הזה. זה שיר של ילדים עם נזלת, חמודים כאלו. קצת להרים את האווירה, לא משהו עמוק מדי. ונופר מזכירה לנו של שיר הנושא של... רגע, מה עם נופר? מה אתה אומר? נופי טופי. נופי טופי, זה השם שלה? מעכשיו. וואלה, וואלה, כיפה. פטי פה. טוב, אנחנו נסכם. מחר, נבוא על כל השמות שלה. ניפגש כאן מחר עם עוד הרבה ספורט. ספר מה מיד אחרי התוכנית. מיד אחרינו, כמובן, דולב נשתי. אגב, הוא תמיד שוכח ספר מה יש אחרי התוכנית, אתה יודע? לא, מה פתאום, זה גם ב-99.5. זה קורה לא מעט פעמים. כאילו, במובן מאליו, מגה מיקס כאילו, אה, אתה יודע, נו, יבוא, לא יבוא. כבר מושיקו כאן, ודולב פה. מומו הגיע. כולם כאן מוכנים למגה מיקס. טוב, חברי, ניפגש מחר. רגע, תן לנו עוד 2 דקות. עוד קיבלת, כך. יש לנו 2 דקות. אני רוצה שתבין למה אני מתכוון. רגע, לא הבנת אותי. רגע, אז אנחנו טסים לסופה שב... בווינה, כן. בווינה, כן? כן, סופי, תן את התאריכים, אני אקרטס אותך עכשיו. רגע, יש אישור מליטל? יש אישור, תמיד. אני רוצה שתבין עוד פעם, תנמיך רגע. תקשיב, רגע, תן 30 שניות. אני רוצה... לא משנה, תוותר על פרסומות. תקשיב, אני רוצה שתבין לדבר אחד, שהוא חשוב לי, לא, חשוב לי שתבין אותו. לא צריך כדורגל, תהיו גברים, תאכלו את הדשא. אני רוצה לראות את מכבי חיפה, שאירן לוי נוגע בכדור, שהוא חבר, אני אוהב אותו, 2 קופצים עליו. שסבא נוגע בכדור, 3 קופצים עליו. אני רוצה לראות את מכבי חיפה, טורף את הדשא, ואני אומר לך, דולב, מניסיון שלי, של אחד שרצה את פס שמאלה ויצא לו ימינה. תבואו, תלחמו, תרקו דם, אתם גם תנצחו. לא תעשו את הכדור בראש. אינשאללה. אמן ואמן. יאללה, אני הולך הביתה. לא קבוצת כדור. לא מחפש כלום, הכל טוב. לא מחפש כלום. מה יש לך, תגיד. תרגע, אומרי, שים שיר, שים שיר. ושבח